לכולם, בוקר טוב, שרה, מה שלומך? בוקר טוב, מה נשמע? העניינים? בוא נראה מי עולה איתנו, רגע. סיירת מנכ"ל, הנה אתם. בוא נראה מי איתנו כבר. הנה זהו, עכשיו זה התחיל לעלות. ענבל אבוטבול נמצאת בשידור חי, מעולה. מה נשמע? מה העניינים? אצלי בסדר, אני מתחילה להרגיש את האפקט הנעים של החזרה לשגרה. אני מצליחה לשמוע את עצמי חושבת, והרבה. אני אגיד מה, יש לי תובנה מאוד גדולה על הדבר הזה. שאני חושבת שאנחנו מקבלים את הזמן שלנו בחזרה, יש מין סוג של שוק. יש מין שוק הזה של אוקיי, מה אני הולכת לעשות עכשיו עם הדבר הזה? אז בוקר טוב לשלומית ליאור, ובוקר טוב יפעת מזור, ובוקר טוב שמחה, ואלדד, ורותי, בוקר טוב לכולם, לכולם, לכולם. בוקר מצוין, בוקר רביעי. בוקר רביעי, אצלנו כל יום אומרים חמישי שמח גם היום, ואני היום עם שרה בלק צ'ארם, והיום אנחנו בפרק 5 של סיפורה של קהילה, אז קודם כל ממליצה לכם לרוץ להביא מחברות, כי נלמד פה המון כלים, ואני בטוחה שחלק גדול מכם יזדהה, בוקר טוב בת שבע ובוקר טוב דפנה, חלק מאוד גדול מכם יזדהה עם נושא המפגש, ראיון, סיפור שלנו היום, וזה בעצם שרה לקחה רעיון מהבטן, הבטן שלה דיברה ואמרה לה, יש רעיון, והפכה אותו גם לעסק בינלאומי, והפכה אותו גם לקהילה בינלאומית, וכל זה מהבית. אז איך זה קרה? מתי זה קרה? מה הנחה אותך? מי את בכלל? אוקיי, אז קוראים לי שרה בלק צ'ארם. השם של הבית שלי הוא בלק, ואז התחתנתי עם מיסטר צ'ארם, פשוט זה התחבר לי, הבלק צ'ארם הזה, ואני לא מוותרת על שתי השמות. גדלתי בירושלים, אני בחורה מתוך 10 ילדים. וואו. ותמיד גדלתי בבית בריטי אמריקאי, והאוכל שם היה לא משהו, חוץ מהמרק עוף של אמא שלי שהוא ליגה. ועד היום זה הפייבוריט שלי, ובימי שישי בלילה אני לא מוותרת על זה. חם קר זה מה שיש. אבל חוץ מזה, במשך השבוע לא היה אוכל כל כך מזין, כל כך טעים, ומגיל מאוד מאוד צעיר פשוט התאהבתי במטבח, והבנתי שזה מה שאני רוצה לעשות. באיזשהו שלב התחלתי תהליך של גירושין, מהנישואים הראשונים שלי, וכחלק מהתהליך, הוא שאל אותי, מה היית רוצה לעשות? אז אמרתי לו, אני מכירה בית ספר טעמים בירושלים, ואני רוצה פשוט ללכת לשם לקורס, אני פשוט נמשכת לזה. אז הלכתי, וראיתי את השף מחזיק את הסכין, ואמרתי, אוקיי, זה מה שאני רוצה לעשות, אני לא רוצה להיות חובבנית, אני רוצה פשוט להפוך את זה למקצוע. הייתי מאוד מאוד צעירה, הייתי בשנות ה-20 המוקדמות שלי, ואז התחלתי לעבוד במלון, בארוחת בוקר, בנווה אילן, ופשוט ככל שנכנסתי לזה יותר, זה מה שרציתי לעשות, והתמקצעתי בעיקר בארץ, עד שהתחלתי לטוס הרבה יותר, אחרי שהגירושין היו סופיים, והייתי עם ילדה קטנה. ילדה קטנה בת כמה? כשהתגרשתי היא הייתה בת 4, היום היא בת 22, והתחלתי לטוס בעולם, גם כשף פרטי, גם איתה ביחד, היינו צמד חמד. איזה מאמן זה? כן, לא, זה פשוט, אני אוהבת את הסדרה גילמור גרלס, כי זה מאוד מזכיר לי את הקשר שלה ושלי, גם מפער גילאים מאוד קטן, הייתי בת 20 כשילדתי אותה, והיא פשוט מדהימה, ועד היום זה קשר מאוד מיוחד.
לא להגיד שום דבר על הילדים מהנישואים השניים, אבל זה קשר מאוד מאוד מיוחד, ופשוט סחבתי אותה לכל מקום שיכולתי. והיא בטח, ונהנתה, זו זכות גדולה, זה חתיכת הרפתקה לחיים, והיא חלק מאוד גדול מהסיפור של מה שקורה עם העסק שלך, שאיך הוא נקרא? קוראים לו Health Eat, והאמת היא שהיא הייתה בת 15 לפני 7 שנים, היא הייתה אצל אבא שלה, והם יצאו למסעדה, והיא אכלה קינוח שהיה בו פקנים, ואחרי שהיא חזרה הביתה, היא התחילה להתנפח, ונסתמו לה דרכי הנשימה, הם רצו לטרם, והיה לה שוק אנפילקטי, ואז גילינו שהיא פשוט מאוד אלרגית לגוזים, לסומסום, וממש בצורה מסכנת חיים, וזהו, היא מסתובבת עם אפיפן שהציל את החיים שלה כמה פעמים, ואפילו גם לאחרונה כשהיא הייתה בגרמניה, וזה גם מה שקרה לה, וגם כחלק בכלל מה שעשיתי בעולם, הסתובבתי כשף פרטי כשר, פשוט התחלתי להיכנס יותר ויותר לעולם הזה, גם מחלות כרוניות, צליאקים, רגישויות מזון, ואורח חיים בריא יותר ונכון יותר לכל אינדיבידואל, ואז כשהתחילה הקורונה, זה באמת מה שדחף אותי לנסות את הרעיון הזה. רגע, לפני שאנחנו נכנסות לקורונה, אני אחזור אליה, יש עוד כמה דברים קודם. מדברים הרבה על אוכל בריא ואורח חיים בריא, מה ההגדרה שלך, מה את לקחת כשף והחלטת שאת מכניסה לתוך הלטית במקום של אורח חיים בריא? אם אני עכשיו צריכה להגיד לכם, יאללה, קחו מחברות, בואו ננסח לכם את התורה שלי לאורח חיים בריא, לאוכל בריא. מה היה נכנס לשם? אז אני חושבת שבריא זה מילה מאוד מאוד כוללנית. זה כל אחד באשר הוא אדם מיוחד ואדם שונה ויש לו צרכים שונים, אז אני חושבת שזה מאוד אינדיבידואלי. ואם נגיד יש לנו לקוח שהוא טבעוני בגלל שזאת האמונה שלו, ולעומת זאת יש לנו לקוח אחר שפשוט לא יכול לחיות בצורה טבעונית, בגלל שהמקור של החלבון הוא פשוט אלרגי לזה, הוא לא יכול, זה יהרוג אותו. אז זאת דוגמה מצוינת של מה שיכול להיות טוב לי, יכול להרוג בן אדם אחר. וזאת התורה שלנו בעצם. להתאים כל דיאטה, בוא נקרא לזה דיאטה, לצרכים האישיים של האינדיבידואל. אז בריא, כן, אבל זה צריך להיות יותר נכון לכל אחד. אז אני מקווה שעניתי על השאלה שלך. ענית, אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. ילד שצמוד למזרק אפיפן, בייחוד במדינתנו ובכלל אצל היהודים שאוכל זה דבר מאוד מאוד חשוב, אנחנו יודעים שהאלרגיות למזון הגיעו ממש בשנים האחרונות, והמודעות לזה, וזה גם גדל משנה לשנה, ופתאום מפתחים רגישות לעוד רכיבים ועוד רכיבים ועוד חלבונים, כמו שאת אומרת. איך גדל ילד כזה? איך מתייחסים לילד כזה? אז אני חושבת שהבת שלי תמיד אומרת שהיא תמיד הייתה אלרגית לזה. היא תמיד הרגישה לא כל כך טוב כשהיא אכלה סומסום או טחינה, היא נמנעה לזה. והיא נמנעה מזה, סליחה. ומה שאני למדתי מהניסיון האישי שלי כאימא, זה פשוט להקשיב לעצמנו, ולהקשיב לילדים שלנו, גם כמובן מבחינה נפשית, גם בגלל שזה מאוד מאוד קשור,
הבת שלי גם אסמטית, והיו לה חיים לא קלים סביב הגירושין, וזה גנטי, ויש מיליון ואחת סיבות, אבל אנחנו צריכים להתייחס לילדים שלנו גם ברמה הרגשית, וגם כשהם אומרים לנו משהו, והגוף שלנו אומר לנו את זה, אז זה מקדים, ואני לא אומרת ללכת ולקחת את הילדים שלנו לרופאים, כי אולי הם אלרגיים לזה ולזה ולזה, אבל הילדים שלנו יודעים לדבר, ואנחנו יודעים לדבר איתם. ואפשר להתייחס אני פשוט לא כל כך אוהב את זה, אז בואו ננסה משהו אחר, וזאת דעתי. עכשיו, אני חושבת שהאלרגיות כן, הם נהיו יותר ויותר פופולריים היום. יש הבדל מאוד מאוד גדול בין רגישות למזון ואלרגיה. אלרגיה צריך לבדוק את זה, ודיברנו על זה בלייב הקודם שלנו עם ג'ודי, זה היה באנגלית, אבל שוב פעם, בתור הורים, לא כדאי להיכנס להיסטריה, כדאי לבדוק את זה. כמובן, אם יש משהו שמסכן חיים ותגובה קיצונית, נטפל בזה בהתאם, אבל לא על כל דבר קטן, אני לא חושבת לגמרי. אני מגלגלת אותך רגע קדימה, רק נגיד בוקר טוב לשרית, ותכף נדבר על הצוות של אלתית, איך זה יתגלגל ויתגלגל מרעיון, ואז אנחנו מגיעים לקורונה, ומה קורה לך אז? אז האמת היא שהתחלתי לעבוד עם לקוחה לפני הקורונה, קצת לפני הקורונה, והיו לה המון אלרגיות, הייתה לה בעיה בבלוטת התריס, והיה לה סיליאק, שזה גם קשור אחד לשני, והיא פשוט, היא פנתה אליי, והיא אמרה לי, תמיד הייתה לי מישהי שבישלה אצלי בבית, אבל אני רוצה שמישהו יבשל לי, לא אצלי בבית. והיא רצתה את האוכל שלה, אוכל מאוד ספציפי, פעמיים בשבוע. וזה מה שעשיתי. אז יותר, כאילו, גם השתפשפתי בסיפור הזה, וגם הבנתי שכאילו, אם אני יכולה לקחת לקוחה אחת ככה, אז אני יכולה לקחת גם עוד 10 כאלה. זה רעיון נחמד, אבל לא ניסיתי לפתח את זה עד שהקורונה הגיעה, ואז לא יכולתי לטוס. כולנו היינו באותה סירה, באותו בית, ואני זוכרת שדיברתי עם שרית על זה, שרית ואני חברות מאוד טובות, כבר הרבה שנים. כמה שנים אתם חברות? שרית תפתחי. לפחות 10 שנים. וואו. את בהדחקה, אנחנו כבר 13 שנה בערך. וואו. כן. ואני בכלל, התחלנו את הדרך שלנו, שרה ואני, בתור, אני הייתי לקוחה של שרה. נכון. לקוחה של מה? מה לקחת משרה? קייטרינג, כמה מפתיע. וואו. קייטרינג של מה? ואיך הגעת אליה? איך שמעת עליה? האמת היא שזה היה ההתגלגלות הכי כיפית, זה מפה לאוזן. חבר מאוד טוב של שתינו, חיבר בינינו, חיפשתי איזה קייטרינג באזור ירושלים, לאירוע שעשיתי עם אחד במקומות העבודה שלי, והוא אמר לי, יש לי מישהי בדיוק בשבילך. בדקתי עוד מישהו, וזה היה די ברור שזאת תהיה שרה. זה היה קייטרינג יחסית, לא איזה משהו מורכב, וככה, ואפשר להגיד שמאותו רגע בערך כל השאר היסטוריה, כי נכון. חיבור שבסופו של דבר אנחנו גם מדברים על חיבורים שהם מעבר לעסקי, יותר מהעסקי, זה חיבור אנושי. ובסופו של יום החיבור האנושי זה מה שמניע את הדברים בסופו של דבר, והנה fast forward עם כל החברות, היום אנחנו עובדות ביחד, וזה הכי כיף בעולם, וזה דלק שמניע, וואו,
איזה מדהים כן. זה לא מובן מאליו שחברות טובות כל כך הרבה שנים גם ביחד בתוך העסק. שרה, איך הבנת שזה מה שאת צריכה את שרית בתוך הסיפור הזה, ולמה? איפה זיהית שהגיע הזמן להכניס עוד מישהו לתוך הצוות ולהפוך את זה למשהו יותר גדול? זה קרה בקורונה, זה קרה אחרי הקורונה? אז אני ממש בחיתולים של הקורונה, כשרק שמענו שיש קורונה כזה, וממש ככה בפברואר כזה. אז מדי פעם אנחנו מדברות, עכשיו יותר, אבל הרמתי טלפון לשרית, היא הייתה בין עבודות, בין דברים, נכון שרית? בין תקופות. כן. בין המצרים של החיים. כן, ממש. ואמרתי, תקשיבי, אני חושבת על הרעיון הזה, אני רוצה לקחת תזונאית, אני לא יודעת איך אני רוצה לקרוא לזה, בואו, כאילו, אני זוכרת דווקא שרשמנו את זה, שאני רוצה להכיל, ובאותה מילה להאכיל, אנשים לפי הצרכים שלהם. וואו. ואז שרית הייתה בין דברים, וזה פחות התקדם. ואז הגיעה הקורונה, באמת. ואחרי פסח, פשוט כאילו נסגרו כל האופציות, ואני לא אדם כזה שישב בבית ויגיד, אוקיי, מה אני עושה? כאילו, בסדר, אני אקבל את המציאות וזהו. איך שאת מדברת על חו"ל, יש לנו פה את הילת אדמור שעלתה גם מיוון, היא עכשיו ביוון, היא הגשימה חלום. אז עכשיו אנחנו מדברים לחו"ל, אז איזה מזל שהעולם נפתח, ואני מגלגלת אותנו קצת קדימה, העולם נפתח ואז מה קורה? ופשוט הייתי אחותי, אחת מהאחיות שלי הייתה אצלי בבית, כי היא עברה איזושהי פרוצדורה רפואית, ואמרתי, תקשיבי, אני חושבת על הרעיון הזה. היא פיתחה עסק בכלל של מזכירות אדמיניסטרטיבית אונליין. כן. והיא ישבה שם, ואמרתי לה, אני רוצה לעשות את זה, והיא קפצה ואמרה, יאללה, בואי נעשה את זה. אז אמרתי, טוב, בסדר, יאללה. והתחלנו לראיין תזונאיות, והגעתי לג'ודי, ג'ודי באה אליי לראיון, שאני מכירה אותה דרך אגב, הרבה שנים. וג'ודי, מה בעצם התפקיד שלה בתוך הצוות שלך? היא תזונאית. היא התזונאית שלנו, והיא מאוד מאוד, היא ירדה מהשיחה, אבל היא מאוד מעורבת בכל מה שקורה, היא פשוט יד ימיני, אחרת כנראה שהקונספט הזה היה משתנה לגמרי. וזהו, ואז החלטנו על דרך שיווק, החלטנו איך לקרוא לזה, ואז התחלנו לדבר עם אנשים שרוצים כאילו לפרסם את זה בפייסבוק, ואז אחותי אמרה לי, תקשיבי, לא בא לי, אני רוצה להתעסק בעסק שלי. איזה עסק יש לה? של אדמיניסטרציה מרחוק. אדמיניסטרציה מרחוק, וואלה. כן. ואמרתי, וואי, טוב, רגע, מה אני עושה עכשיו? אז יצרתי קשר עם ג'ודי, ואמרתי לה, תקשיבי, אני הולכת לנסות, וזה היה ב1 ליולי, לפני 3 שנים, והתחלנו פשוט בתקציב של 1,000 שקל בחודש, לצאת עם Health Eat, ותוך יומיים סגרנו לקוחה ראשונה, ותוך 3 שבועות, תוך כדי סגרים, היינו בפול קפסיטי, כי עשיתי הכל. לא ידעתי לאן זה יגיע, לא שיניתי את האתר, לא, כלום. ואני מתקשרת לשרית, אני אומרת לה, תקשיבי, עליתי על משהו, וזה הולך להיות גדול, ופשוט כאילו ראיתי שהאנשים שפונים אלינו, הם אנשים שבאמת צריכים את העזרה הזאת. קשור לקורונה זה הזמן הנכון, אבל לא קשור לקורונה, יש לאנשים צריכים באמת
ספציפיים, היה לנו מישהו שהצטרף אלינו אחרי שהוא היה לו fatty liver, אני לא יודעת איך אומרים את זה בעברית, אבל הוא היה בבית חולים, והוא פשוט היה צריך לאכול אוכל מאוד מאוד ספציפי, והם אנשים מבוגרים יותר, זוג מבוגר יותר שהילדים שלהם לא היו בארץ, וזה היה בדיוק מה שהם היו צריכים כדי להתחיל, לחזור הביתה ולאכול כמו שצריך כמה פעמים בשבוע. אז את מצרפת תצרית לתוך הצוות, ואז את מצרפת תזונאית לתוך הצוות, וזה נשמע זה נשמע כאילו קיבלת ליווי עסקי מהחיים. אני רשמתי את זה, את שפת שמוקפת פרוצדורות רפואיות, ולא מעט שנים, ואת מתרגמת את המענה שלך, את הנתינה, את השפע שלך לעולם בצורה של אוכל בהתאמה אישית, שהוא גם, כמה שהוא בריא, הוא גם טעים. הוא גם טעים, יש לך אפילו צ'יפס שהוא מיועד לאנשים שהם לא יכולים לאכול את הצ'יפס הרגיל. אז העסק מתחיל להתגלגל, ואת לוקחת לך אנשי צוות, ואז את לוקחת יועץ עסקי, ואת לוקחת צוות שיעשה לך קמפיינים ופרסום. מאיפה האומץ? מאיפה האומץ לאמר על זה? טוב, אני בחורה מתוך 10. לא הייתה לי ברירה. זה משהו מאוד אפייני לבחורים, הם צריכים לקחת יוזמה וצריכים לטפל באנשים. נדבר על זה בהזדמנות אחרת, אם אני צריכה לעשות את זה, או אם אני בוחרת לעשות את זה, אבל זה מוביל אותי. והאמת היא שהתחלתי את זה מהבית, ולא חשבתי באמת לצאת כל כך גדול, עד שפנו אליי ממחלקת הכשרות באפרת, תמיד הייתה לי תעודת כשרות, ואמרו שהם משנים את הרגולציות, הם היו היחידים שנתנו תעודת כשרות לעסקים מהבית, והם מפסיקים את זה בגלל משרד הדתות, ואני אצטרך להחליט, או להפריד לגמרי את המטבח, שיהיה לי מטבח נפרד בבית, יש לי בית גדול, או לסגור, או שלא תהיה לי תעודת כשרות, וזה היה must מבחינתי. אז היה פה מרכז מסחרי שהיה ממש בבנייה, והחלטתי שאולי באמת הגיע הזמן לעשות את זה בצורה לגיטימית ונכונה. אני אוהבת לעבוד לפי הספר, ואני חושבת שזה נכון. לא חשבתי שזה יעלה לי כל כך הרבה כסף, אבל אין לי חרטות, ויצאנו למסע לפני 2, בדיוק עכשיו. חתמתי על חוזה, ויצאנו למסע ממש של בניית מסעדה, ולפני 1.5 שנה נכנסנו, וכמובן שיש תעודת כשרות, חלבי ובשרי, ורישיונות של משרד הבריאות, וכל הבירוקרטיה ורישוי, הכל מסודר. מאיפה יש לי את האומץ? אני כזאת, אני קופצת, בלי לחשוב יותר מדי, ואז אני צריכה לחשוב איך לחזור לקרקע. אפרופו קרקע, אחד החיבורים החזקים שלך ושלי שגרם לשרית לחשוב עליי, הוא מה? אז האהבה שלנו עזה לפילים. לפילים. אחד המאפיינים של פילים זה קרקוע, הם מקורקעים לאדמה, זה לא סתם שאת כל כך אוהבת פילים, יש בך המון מאפיינים שמיוחסים לפילים, שזה מדהים, שזה חוכמטיקה, וזה ריפוי של הקהילה, וזה הגנה ושמירה, וזה הקרקוע, זה הנאמנות. יש בך כל כך הרבה מאפיינים שממש אפשר לקחת את החיה הזאת ולתרגם אותה עלייך שזה מהמם. אני חושבת שזה גם צריך להיכנס לסמל של המותג, לאלתית, לשים שם פילה עם 2 פלפילונים. אני שם, אבל זה רק אני. מה מיוחד במנות שלך? אם אני עכשיו לא מכירה את שרה, אני עכשיו נותנת להם, עד עכשיו איזושהי דמות שהמצאנו ונתנו לה
לאכול, וסיפרנו לה על מה מיוחד במנות. אז מה מיוחד במנות? מה את מרגישה, ואת לא שרה עכשיו, מה מיוחד במנות האלה? אני חושבת שמה שמיוחד במנות, זה לא מה שמיוחד במנות, זה מה שמיוחד בשירות. כי כשאדם פונה אליי ואומר לי, תקשיבי, אני חייב לשנות את אורח החיים שלי, אבל אני כל כך אוהב שוקולד. ואני לא אוהב את זה, ואני כן אוהב את זה. זה מה שמיוחד בשירות שלנו. אנחנו פשוט בונים, וזה הסלוגן שלנו גם באנגלית, we build a healthy relationship. אנחנו בונים מערכת יחסים, אנחנו מדברים עם הלקוחות שלנו, אנחנו מעודדים את הפידבק שלהם, גם אם הם לא אהבו משהו, או זה לא היה מספיק, או זה היה יותר מדי, וכמובן, גם אם הם אהבו משהו, אנחנו בקשר איתם כל הזמן, יש לנו קשר אישי עם כל אחד ואחד מהלקוחות שלנו, ואני חושבת שזה מה שמייחד את זה. זה מדהים, ואז מתי מגיע השלב שאת מחליטה לפתוח קהילה בעצם? האמת היא שיש לנו אירוע ביום ראשון שמאוד מאוד יסביר על זה, כי לפני כמה חודשים עשינו אירוע של נפש בנפש, שכל העסקים של העולים היו שם, ובבניין המדהים שלהם בירושלים, ואנחנו היינו שם ומכרנו כמה מהמוצרים שלנו, ופשוט התחברנו כמה אנשים, ברור שהכרנו כמה אנשים. אני עצמי נולדתי בארץ, אבל אני בת למשפחה של עולים, וגם בעלי הוא עולה, ואז מישהי שהייתה שם, שהיא גם לקוחה שלנו, סיפרה לנו על אירוע של Whole Foods, Plant-Based, החברה הזאת, שהם מגיעים דווקא לארץ, והם עושים אירוע שלם של אוכל טבעוני, ואם אנחנו רוצים למכור את האוכל שלנו שם, אז זה היה האירוע השני בנפש בנפש, וזה היה בבום מטורף. הם תכננו שיהיו אולי 100 משתתפים, ובסוף הגיעו 600 משתתפים, וזו היה הצלחה מסחררת, ואנחנו התחברנו ברמה האישית. וגם שרית שדיברה עם אחת מהם שם, היה פשוט חיבור מדהים. והיא סיפרה לי קצת על הקהילה שלה, ואיך שזה התפתח, ואמרתי לעצמי, כאילו, יכול להיות שזה הזמן, כי אנחנו בפייסבוק כל הזמן, אנחנו בסושיאל מדיה כל הזמן. הייתה לי קבוצה בפייסבוק, ואז שרית... עכשיו, אז בוא ניתן לשרית לספר, ואז שרית, מה קורה אז? זה ככה, זה שרה פונה אליי ואומרת לי, אני צריכה עזרה בכלל בתחום אחר לגמרי בעסק, ואני מכירה את העסק ומכירה עסקים ויודעת ללוות, ואני מתחילה ככה להסתכל ואני אומרת, רגע, צריך פה בכלל איזושהי בעיטה בתחת, בעיטה כזאת קדימה. ביתחת. ביתחת, כן. ואני מבינה שיש איזושהי בשלות בשלב הזה, שיש יש כבר היכרות עם הקהל, אבל יש ערך כל כך גדול שעדיין לא מוצא את מי שזה צריך להגיע אליו. היה לי ברור לגמרי שהדרך הכי נכונה ומדויקת להגיע לשם, זה לבוא, לחבר את היד של ענבל עם היד של שרה, ולתת לכן לצעוד. אני בסך הכל ככה בתמיכה, וזה לראות פתאום תהליך ואיך הדברים קורים, וזה פשוט קסם.
קסם, זה נוסחה שעובדת, ששרה פתאום רואה את זה, רגע, זה אפשרי, וזה פתאום זורק ופותח את האפשרויות, וזה בדיוק השלב ששרה הייתה בו, וזה המקום ששרה צריכה ללכת אליו. לי לא היה ספק בכלל, ולהלן, רואים את להלן התוצרים, אנחנו תכף ניכנס פה לקהילה ביחד ונראה אותה, כי יש הרבה דברים שאפשר ללמוד משם, אבל מה שאני חושבת שאנחנו יכולים ללמד היום, שהוא מאוד מאוד בולט, בוקר טוב, אני רגע אגיד בוקר טוב לכל מי שהצטרף, אז זה צריך משקפיים, אז בוקר טוב לאריאל ודליה, תהילה, ענת, זוהר, יש לנו עוד תהילה, הילה מיוון אמרנו, ועומרי, רותי, אתי, דפנה, זה מעניין, אני כבר 3 שבועות, הוא מראה לי שיש לי, אצלי בהודעה הוא מראה לי שיש כמות מאוד גדולה של אנשים, הוא מראה לי את המספר, ובמספר על הלייב הוא מראה לי פחות. אבל יש לנו פה כמעט 30 איש כבר היו פה בשידור הזה, שזה מהמם. אני חושבת שבואו רגע נלמד אותם גם איך הופכים קהילה לבינלאומית. זה נכון שלך יש את הגישה ויש לך את השפה, והקהילה היא גם היום כבר דו-לשונית, היא מדברת בעיקר אנגלית, אבל היא מדברת גם עברית, ורוב הקהל שלה הוא בכלל לא מישראל, הוא מארצות הברית, נכון? רוב האנשים בקהילה. אז איך, אם אני עכשיו צריכה להגיד לכם עכשיו שתיכם, גם בוקר טוב ביאנקה, גם שרית וגם שרה, אני רוצה להסביר לאנשים 3 דברים שהם צריכים לקחת בחשבון כדי להפוך את הקהילה שלהם לבינלאומית. אז מה באמת עושים כדי שהיא תהיה כזאת? אוקיי, אני אגיד את מה שאני חושבת כמובן, אבל זה דבר אחד, בכלל. את צריכה השראה, יש לי פה פיל, את רוצה פיל? כן, לא, זה המשפט הראשון ששרית אמרה לי. אני חייבת להכיר לך את ענבל, היא חולה על פילים בדיוק כמוך. אז אם לא יותר. והפוך, אני סיפרתי לענבל מי שהמציאה את החיבה והאהבה לפילים זה שרה, והגיע הזמן. ממש, אני רק הדור הממשיך של שרה, אבל יאללה, בוא ניתן להם משהו ללמוד עליו. אבל סליחה שקטעתי אותך, הרגשתי, בוקר טוב יוליה, כמה זמן לא ראיתי אותך, אז יוליה, מי שלא יודע, יש לה קהילה הכי גדולה בארץ שנקראת שאל וטרינר, והיא מתעסקת בחיות. אבל יוליה, אנחנו רוצים שתתייחסי גם, תביא לנו שם וטרינרים לפילים, שנוכל גם לקחת חלק בקהילה. דברי, בינלאומית, איך עושים את זה בינלאומית? 1, 2, 3, שאנשים עכשיו יכולים לרשום, כל מי שמעניין אותו שהקהילה שלו תתפתח ותצא מישראל, מהבית, מהטלפון היד, מה חשוב לדעת, מה צריך לעשות? אני חושבת אני לא יודעת איך לעשות את זה בינלאומי, אני לא מבינה מספיק בעסקים כדי לפתח כל עסק, אבל בעסק שלי אני לפחות יודעת שהיה לי רעיון מאוד ברור של מה אני רוצה לעשות. ובגלל שבתוך עמי אני חיה, אני גם יודעת מי הקליינטורה שלי, וכמה אנשים לא רק שצריכים את זה, אלא גם שיכולים להרשות לעצמם בראש, לקחת עזרה בצורה כזאת. ויש לנו הרבה לקוחות שהם גרים פה, יש לנו הרבה לקוחות שמגיעים לפה, אם זה לביקור משפחתי, אם זה לביקור או לשהייה של שנה, יש לנו הרבה סטודנטים שבאמת מגיעים לפה לבד, בלי ההורים שלהם, אבל קהילה בינלאומית, אני חושבת שלפחות בעסק שלי זה פשוט must, כי הטווח של הנסיעה בקהילה הוא מאוד מאוד קצר. אז שרית, מה את חושבת? מה אני חושבת לגבי הבינלאומי? אבל שנייה, רגע, אז מה? אני תכף מקבלת את הבמה. את עשית משהו, יש לך ניסיון, את יודעת מה יש עוד לפילים, תכונה שלא ציינתי אותה קודם, שמרתי אותה? חוכמטיקה וזיכרון פנומנלי, מייחסים את הקמטים
של הפילים לזה שנכון, שאנחנו מנסים להיזכר, אנחנו מתקמטים, פיל זוכר הכל, ופיל זו חיה רגשית, הוא זוכר בדיוק מה נתת לו. בסדר? לא סתם הפילים נכנסים לכאן. ויש להם חוכמה עתיקה, יש להם ידע שמעבירים אותו הלאה. אגב, הנוסחה שלי, זה גם מופיע בספר למשמעות החיים, זה להעביר ידע נרכש הלאה. למה? הנה עכשיו אני מדברת, את מהנהנת, אוקיי? אני מעבירה לך ידע, את מסכימה איתי, כשאת מהנהנת, זה תדר שנותן למוח שלי תחושה שמה אני? ששומעים אותך. נכון, אם שומעים אותי אני קיימת. זאת אומרת, אבולוציונית, המוח שלנו לא יודע שהוא מגיב לזה שמעניינים לו, אוקיי? זו הסיבה שהרבה אנשים בעידן החדש נמצאים במקום של התפתחות אישית, לומדים ורוצים להעביר את זה הלאה, ואז הם מרצים, הם מאמנים, הם מנחים, זה לא סתם קורה בעידן הזה, שחסרות לנו תשובות גם מהקרקע, אוקיי? חסרות לנו תשובות מהקרקע. זו אחת הסיבות שאני מאוד מעריכה אנשים שלומדים התפתחות אישית כל הזמן. זאת אחד הדברים שאני אוהבת בקהילה שלך, בואי נראה אותה רגע, תכף שרית איך לא מגיעות אלייך. עכשיו הוא יראה לי את הלייב, שנייה, אני אכנס לקהילה. אחד הדברים שאני מאוד מאוד אוהבת ומעריכה שאת נותנת בקהילה שלך, זה גם ידע שהוא אמנם מדבר על אוכל ועל אוכל בריא, כן? וגם אמרתי לך שאני צריכה לעשות הזמנה כי אני אוכלת מאוד לא טוב, ואני רוצה להזמין ממך את הסמודיז והקרקרים, כל מה שיכול לשבת לי על השולחן שאני נמצאת בו 12 שעות בממוצע, ואני יכולה להכניס לפה, ועדיף שהוא יהיה כמה שפחות לעיס את הכתובת, אני לא יכולה לי לא עושה את 3. את מכניסה ואת עושה גם כל יום לייב, הנה הלייבים המדהימים שאת עושה, ואת נותנת בעצם תוכן שהוא אחר. אגב, למה שווה לכם קהילות בינלאומיות? כי גם כשאתם מדברים באנגלית, אז פייסבוק נותן לכם מתנה והוא עושה לכם כתוביות. מעל 90% מהאנשים, מי שלא יודע, הטלפונים שלהם מושתקים ולא רואים אותם. פה יש לנו ערך מאוד מאוד גדול, ואנחנו רואים שגם התפוצה היא מהממת גם ללייבים שהם יחסית חדשים. אז אני אומרת לך, יש הרבה ידע שקשור לזה שהקמת קהילה בינלאומית, את אולי לא מזהה אותו כידע, אבל שאנחנו יכולים כן לתת אותו, למשל האומץ להפוך את זה לבינלאומית, אנשי הקשר שרצית ליצור כדי שהיא תהיה כזאת, אוקיי? כן. אז רגע נסתכל בקהילה הזאת, ואת נותנת פה ערך שהוא בכלל ניסיון שלך, שהוא לאו דווקא קשור גם לאוכל. שרית, איך את רואה את זה? אני מבקש ממך עכשיו 3 טיפים לאנשים שעכשיו רוצים שהקהילה שלהם עכשיו ברגע זה, תלך לכיוון של בינלאומית. מה 3 הדברים הראשונים שאת אומרת להם בואו תעשו? אני תמיד, זה נכון שהקהילה של שרה היא חוצת גבולות, אוקיי? היא קצת יצאה כאילו מישראל. ליטרלי. בדיוק. ואין דבר כזה באמת בינלאומי, יש דבר כזה, למי אתה מכוון? זה יכול להיות לאנגלים, זה יכול להיות לצרפתים, זה יכול להיות לגרמנים, זה יכול להיות לאוסטרלים, זה יכול להיות לאמריקאים. ובכל אחד כזה יש מישהו שאתה תדבר אליו. ואם אנחנו רוצים לצאת, אז אנחנו צריכים לבחור גם לאן לצאת. אוקיי, איך אנחנו יודעים את זה נניח? לאן לצאת? בא לי שהיא תהיה בינלאומית, לאן אני יוצאת? איך אני מבינה את זה? קודם כל, איפה שקל לך. אז קודם כל, דבר ראשון, אנחנו מתחילים בקהילה, הצעד הראשון, נתחיל עם מה שקל, שזה לדוגמה. אם אני יודעת צרפתית, ואם יש לי איזה משהו שהגיע, שיכול להתאים לקהל צרפתי, או אפילו קהל צרפתי יהודי, לכי לשם. איפה שברור לך שאת יכולה להיות שם. ומכאן אפשר להמשיך להתגלגל. כי לכל אחד יש גם את הצרכים שלו. ומה שיתאים לגרמני לא יתאים לאוסטרי, למשל. אוקיי. אז 2, סתם, אני אעשה לכם עכשיו פאנל. 2, שרה, טיפ הבא, עד 3, שרית תתכונני. אני פשוט רושמת בכתב בתוך זה מה שאתם אומרות. אני הייתי אומרת, ואני התקשרתי אלייך ענבל, ואמרתי לך, אני רוצה לחזור לניו יורק. אני רוצה. אז שמעת חלום, מה החלום? אז ללכת אחרי החלום. החלום שלי הוא לחזור לחיים הקודמים שלי ולהיות בינלאומית. אני רוצה לנסוע. וזה הטיפ שלי בעצם. תלכו אחרי החלומות שלכם. אין בזה שום דבר רע, להפך.
יש בזה רק טוב. למרות והאתגרים בדרך, אני חושבת כשהולכים אחרי החלום, האתגרים בדרך זה בשביל שנמצא להם פתרונות, שנפתח חוסן ושנסכים לגדול, כי החסמים שלנו תופסים לנו מקום. צריך מקום להכניס הצלחה, להכניס גדילה. אוקיי, מהמם. שלו, שרית. תיקחו לכם ענבל. עכשיו אני אומרת... נכון. אני אומרת, תיקחו לכם ענבל, וזה נכון, כאילו, תיקחו לכם ענבל, אבל זה... אף פעם, תמיד תלכו עם עוד מישהו. לא ללכת לבד. זה נכון לכל דבר, אבל במיוחד כשאת פותחת צעדים יותר גדולים, צעדי פי. בדיוק, חזקים ומשמעותיים שנטועים חזק באדמה, אז כן, אף פעם לא לעשות את זה לבד. אף פעם לא לבד, אני ממש מסכימה איתך. שנייה, לפני שאנחנו יכולות לדבר על שבוע צליאק, שקורה ממש בשבוע הבא, לקראת ראש השנה, 13/9, ונדבר קצת גם על ראש השנה. אני אשאל את שתיכם, כל אחת, זה מעניין לשמוע את הזוויות של שרה מתוך העסק, ושרית שלך כמה שנקרא הצמודה שלה. מה החלום הכי גדול שהולך להתגשם השנה? אני אתחיל עם שרית, רוצה לשמוע את זה רגע קודם, ואז שלך. מה החלום הכי גדול מבחינתך, את הולכת לעשות הכל כדי ששרה תגשים? החלום הכי גדול זה בדיוק המשפט הקודם. בואי ניסע לניו יורק. בואי ניסע לניו יורק. אז, ושרה? אני רוצה להגיע טוב, כמובן ניו יורק, כי זה חלק מהחלום. תמיד היה לי חלום להצליח בתחום שלי, ולעשות משהו גדול, אז אני באמת מגשימה את החלום שלי, אבל אני בן אדם מאוד גרידי בקטע הזה, זה לא מספיק לי, כי ברגע שאני מגיעה לגול מסוים, אני מציבה לעצמי גולים חדשים. אז החלום החדש שלי הוא באמת להתחיל להקים אירועים פיזיים גדולים יותר ברמה הבינלאומית, כמובן שגם פה, אבל אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב בכלל, לא רק לקהילה, לעולם, להבין את עצמנו יותר טוב, וזה חלק מהחלום שלי הבא. מהמם וזה מרגש, ושוב, הפילים הם נודדים, חפשים מים, חפשים אוכל, עוברים ממקום למקום, מדהים לקחת את כל העדר ולהתחבר עם עוד אנשים בעולם ולתת את השפע שלך ואת החוכמה העתיקה והמהממת וגם את האוכל המאוד מאוד טעים. בואו נדבר רגע על שבוע צליאק, מה זה אומר צליאק, מה אנחנו יכולים לעזור לצליאקים, איזה אתגרים יש לצליאקים בתחילת שנה, בבתי ספר, החבר'ה מחול, הסטודנטים שמגיעים אלייך וצריך להכין להם אוכל מיוחד, ארוחות חג, שעכשיו, עם מה צליאקים הולכים להתמודד ממש בימים הקרובים, ואיך את נותנת להם מענה? אז אני הייתי רוצה שג'ודי תצטרף שוב פעם, אני אבקש ממנה להצטרף, ואז אני אדבר על זה, כי אני חושבת שהיא מאוד חשובה פה. ובינתיים? זום. אוקיי, לבינתיים, איזה כיף שיש תמיד למי לקרוא מהצוות שיכול לבוא ולתת עוד, מדהים. כן, אני חייבת לומר שנייה אחת מילה על הצוות, ואני חושבת שכל אחד ואחד מהצוות שלי, בין אם הוא פיזית במטבח, בין אם לא, תודה רבה לכולכם, מרגישים שאתם אוהבים את מה שאתם עושים, ואכפת לכולנו, גם מהלקוחות, גם מהעבודה, גם מהעסק, ותודה רבה, זה פשוט מדהים לראות את זה, ועברנו הרבה כדי להגיע לזה, ומגיע לכולם. יגעת ומצאת, זה הכל יושב על האמונה שלך בדרך, ואני חושבת שיש אצלך עוד משהו שהוא מאוד מאוד מלמד, אפרופו פילים. הבן שלי אמר לי לפני כמה זמן, ככה מעצמו,
יש בספארי פיל שנקרא יוסי, ויוסי היו עליו הרבה כתבות שהוא אלים. כן. ואז הבן שלי פתאום עשה עם עצמו איזה מחקר, כאילו הוא קרא את האינטרנט הגלובלי, עשה גוגל על האינטרנט של הספרייה המשותפת לכולם, ואז הוא אומר לי, אמא, את יודעת מה הייתה הבעיה עם הפיל יוסי? עכשיו, לא דיברנו על זה בכלל. אמרתי לו, מה הבעיה עם הפיל יוסי? את יודעת למה אומרים עליו שהוא אלים? אמרתי לו, למה? הוא לא אלים, הוא חי בניגוד לטבע שלו, פילים חיים ביחד. ולקחו את הפיל יוסי מהסביבה שלו, והוא גם זכר, ופילים, מי שלא יודע, הם חיים בשתי קבוצות, הזכרים הם בנפרד מהנקבות והגורים. הרבה חיות הם כאלה. והוא לבד, והוא לא בטבע שלו, כי פיל צריך לחיות ביחד. יומיים אחרי זה, אני רואה במקרה חדשות, ואני לא רואה אף פעם חדשות, במקרה אני רואה על איזשהו פארק ספארי, שכבר לא משתמשים במילה ספארי, לא אומרים יותר גן חיות, אגב, הם מפסיקים להשתמש בזה, שפותחים בבאר שבע, ומביאים לשם הרבה חיות, וזה נורא, מרדימים אותם וכזה, ואז הם אמרו, פילים לא יהיו פה. הוא אמר לו, מה שחסר לך זה פיל, אז הוא אמר, פילים לא יהיו פה. מוציאים את הדבר הזה של להכניס פילים לגני חיות, כאילו מה שיש זהו, אבל מוציאים את הדבר הזה של להכניס, ואיך הגעתי לכל זה, אני לא יודעת, אני חושבת שהמסר הכי גדול, ותרשמו לכם, זה תפסיקו לעבוד לבד. שרה מרגע אפס, הייתה לה פרטנרית קטנה, הבת שלה, שהייתה יועצת עסקית מדהימה ושותפה מדהימה לדרך, והיא נתנה לך את הכוח להגשים את החלומות שלך ולעבור ממקום למקום, וזה הוטמע בך כל כך חזק שברור לך שזה חלום שעוד צריך לקרות, ואני חותמת שהוא יקרה, ואת לוקחת איתך אנשים, כי יודעת, אומרים ליווי זה יד ביד מצד המלווה. ואצלך, בתור מי שמלווה אותך, אני מרגישה שאת לפעמים יותר מלווה אותי מאשר אני אותך, ואת מסכימה גם להיות בצוות, שזה מטורף וזה לא מובן מאליו, ואת מטפלת בהכל בו זמנית, ולא סתם, את יודעת, האמונה שלך כל כך, לא סתם, עכשיו יש איזושהי התפוצצות בתוך העסק, וברוך השם, בואו ניתן קצת יחס למה אנחנו יכולים להציע באמת לצליאקים, למי שפה יש קהילות של אוכל בריא, שמתעסק בצליאקים, מתעסק באנשים שצריכים אוכל ללא גלוטן מכל מיני סיבות, מה אנחנו יכולים להציע להם בעצם? אז קודם כל אני רוצה לומר שעכשיו לכבוד יום הצליאק הבינלאומי, יש מבצעים בכל הארץ, ש30% הנחה על כל המוצרים ללא גלוטן, עד מחר, אז תלכו, תקנו, כמו שקניתם לפני הקורונה, כי זה מאוד משמעותי, זה עד 20 מוצרים, זה מה שראיתי ברמי לוי בכל אופן, וזה מאוד יעזור, כי המוצרים האלה יקרים. נכון. עכשיו, מה שאני רוצה עוד לומר, צליאקס זאת מחלה כרונית אפילו, זאת לא אלרגיה, וברגע שג'ודי תצטרף נוכל לתת לה להסביר קצת יותר על זה, אבל במוצרים ללא גלוטן, פשוט אנשים ויצרנים זיהו שיש בו המון כסף, ואני חושבת שכדאי מאוד מאוד לבדוק את הלייבלים בדיוק כמו שאתם בודקים אם יש בזה גלוטן או אין בזה גלוטן, תבדקו כמה זה בריא, כי הרבה מהמוצרים הם מאוד מעובדים, וזה יכול להזיק לבריאות בדיוק באותה מידה. יש המון מוצרים, כמו ירקות ופירות, בשרים, דגים, כל מיני מוצרים שהם הרבה יותר נכונים לנו ולמשפחות שלנו, והם ללא גלוטן. אז זאת ההמלצה שלי. לא צריך להפוך את כל הבית ולרוקן את חשבון הבנק על מוצרים ללא גלוטן. ובכל זאת, למי שרוצה רוצה שיהיה לו גם אוכל בריא, ושגם הוא יהיה ללא גלוטן, מה את מציעה? מה בעצם אלסית מציעה לו? אנחנו מציעים
לרוב, בואו נגיד ככה, אני כבר עושה קייטרינג ושירותי שף פרטי המון שנים, ואני מקבלת הרבה הזמנות לקראת החגים, ויש לנו אנשים שפונים אלינו שהם לא בהכרח צליאקים, ויש לנו בקשות של כאילו, תשמעי, אנחנו כולנו רוצים אוכל רגיל, אבל יש לנו אחד או שניים במשפחה שהם צליאקים, והם לא יכולים לאכול גלוטן. מה את יכולה להציע להם ללא גלוטן? אז מה שאני מנסה להגיד, זה שכל התפריט יכול להיות ללא גלוטן. חוץ מהחלות, שאם הם מבקשים חלות וגם חלות ללא גלוטן, זאת גם אופציה, אבל אין שום סיבה שבעולם שהארוחה תכלול גלוטן בכל דבר, אפילו ברמה של שניצלים, אין צורך לשים קמח, זה, איך קוראים לזה? פחמימה ריקה? כן. זה ריק, זה פשוט ריק, אין צורך בזה, זה מיותר, וזה בעצם מה שאנחנו מציעים. הנה ג'ודי מצטרפת אלינו, בדיוק בזמן, ומה עוד, ענבל? זהו, בואי נדבר קצת עם ג'ודי על צליאק, על ההבדל בין צליאק לאנשים שרגישים לגלוטן, וגם ממה שאני מבינה, כמה שזה נשמע מאוד בריא ולעבור לתזונה ללא גלוטן, לא לכולם זה מתאים לאכול אוכל שהוא ללא גלוטן. זה נכון? אוקיי, כן, נכון. היי ג'ודי. היי, בוקר טוב, הייתי פה. בוקר מהמם. ואז קיבלתי שיחה בטלפון וזה לא מסתדר לי. אוקיי, השאלה הראשונה היה הבדל בין צליאק לרגישות לגלוטן, שזה מאוד חשוב, יש המון אנשים שלא אוכלים גלוטן וגם מטפלים שממליצים להוציא גלוטן מהדיאטה. אוקיי? זה לא תמיד בגלל שיש למישהו את המחלה צליאק, שזה אומר שאסור לו לאכול או לקבל אפילו כמויות קטנות של גלוטן בגוף שלהם, כי הם פשוט לא מעכלים את זה, זה הורס את מערכת העיכול שלהם. זה דבר אחד, וזה צריכים אבחון מאוד ספציפי מרופא, ביופסיה, יש כל מיני דברים שעושים כדי לברר אם יש למישהו צליאק, זה דבר אחד, אז אסור לבן אדם צליאק גלוטן. יש אנשים שפשוט לא מעכלים את הגלוטן מספיק טוב, או זה לא עושה להם טוב במערכת העיכול, או במערכת החיסון, או הם מרגישים פשוט זה כבד מדי, זה לאו דווקא גלוטן, יכול להיות פשוט מאכלים מקמח, קשה לאנשים, זה מאוד, it's dense, right? יש כל מיני סיבות אחרות, אולי להוציא גלוטן מהדיאטה, אבל זה לאו דווקא בריא לכולם, כי אם מוציאים את הגלוטן, מוציאים דגנים מלאים, דרך כלל מדברים עליהם, חיטה, שעורה, שיפון, כוסמין, וגם שיבולת שועל, לאלו שממש רגישים, זה לא ששיבולת שועל יש בו גלוטן, אבל יכול להיות שיש חלקים שנמצאים שם. אז זה מוציא המון אוכל, וגם כל המאכלים שמייצרים מזה, ואם בן אדם לא יודע איך להכניס משהו מחדש, נגיד מישהו שאוכל סנדוויצ'ים כל יום, או אוכל פסטות, ופתאום הוא מחליט שלא, אז מה מכניסים במקום זה? הוא יכול לסבול I know the word, צביעות, או אפילו בפסיכולוגי, אם פתאום כאילו, מה אני אוכל? זה פשוט קשה על הגוף והנפש. אז מאוד חשוב, לפני שמוציאים אוכל, שאנחנו לא אלרגיים, אבל רגישים עליו, למצוא את התחליפים לפני. איך אני אאזן את הארוחה שלי או האוכל שלי בלי כל המאכלים האלו שאני רגיל לאכול, אז מאוד חשוב. וגם, צד אחר, זה כל המוצרים שהם לא גלוטן, אנשים עם צליאק חייבים לאכול אותם, לא חייבים, אבל צריכים את זה, אבל הם לאו דווקא בריאים. אם זה משהו כמו, משהו, how do you say processed, מעובד? מעובד, כן. מעובד, כמו קרקרים ולחמים ופסטות, דברים שהם מייצרים. הם מכניסים הרבה תחליפי גלוטן, אבל הם אמילנים בעיקר, לא עשיר בתזונה. אז צריכים להיזהר מכל
מכל הדברים האלו, כל אוקיי, הבנתם. עדיף אם מישהו מוציא את כל המאכלים האלו עם גלוטן ורוצה להחליף, עדיף מאוכל מלא, נגיד במקום למצוא פסטה שהוא ללא גלוטן, אולי אורז מלא. יש דגנים שהם ללא גלוטן בטבעיות ואפשר לאכול אותם, קינוע, אורז מלא, אורז בר, קוסמת, דוחן, יש כל מיני מאכלים בטבעיות שהם ללא גלוטן שאפשר להכניס לגוף בדיאטה שלנו כדי להחליף את הגלוטן שהם יותר משביעים, יותר בריאים, נותן תזונה ולא נותן שטויות וחומר מעבד שקשה לגוף. אוקיי. אז מה אתם מייצרות? אני מכירה שיש לכם לחמניות כרובית, מה עוד בעצם אתם מציעות מנות לאנשים שיש להם רגישות לגלוטן וכן רוצים שיהיה להם טעים ויהיה להם מעניין? אוקיי, אז יש לנו את הלחמניות כרובית שכן יש את הקמח ללא גלוטן, אבל אנחנו מוצאים את הכי טוב שיש, אבל מכניסים את הכרובית שזה גם נותן עוד תזונה, אז זה לא רק המילה. יש לנו לחמניות חלבון, אנחנו קוראים לזה, שזה בעיקר מקמח שקדים וביצה, אז זה אפילו עוד יותר עשיר בחלבון, וגם סיליום שהוא סיבים, כי חסר לנו סיבים שאנחנו מוצאים הרבה מהקמחים או הדגנים האלו. אז זה יכול להיות, זה ממש מוצלח, אנשים מאוד אוהבים את זה שיש אפשרות לעשות סנדוויץ', וזה מאוד משביע, מאוד בריא וללא גלוטן. יש לנו קרקרים, מאותו רעיון קרקרים שמבוסס על דגנים אחרים וירקות, שזה מאוד משביע ומאוד מאוד בריא. איזה יופי. הייתי יכולה לדבר איתכם עוד שעות, זה נושא מאוד מעניין גם לדבר בכלל על אוכל ועל תחליפים של אוכל, אפשר לפתח את זה, אבל אנחנו נאלצות לסיים עכשיו, ואני אגיד לכם תודה, ואני רק אשאל כל אחת מכם, מה אנחנו רגע לפני ראש השנה, מה החלום הפרטי של כל אחת מכן השנה? שימו רגע את מה אתם רוצות שיקרה לכם השנה, שהיקום יביא לכם מתנה בשנה הזאת. מי הולך ראשון? מי שרוצה. תעני ראשונה, ג'ודי. אוקיי. אוקיי, אני אלך. אוקיי, on the tip of my toes here, ממש על רגל אחד. לא, אבל מדברים בכל תחום על איזון, כאילו איך לאזן את האוכל, איך לאזן את החיים, איך לאזן את הפרנסה, איך לאזן. אז אני, לעצמי, אני רוצה שיהיה לי יותר איזון. עם המשפחה, עם הילדים, עם בעלי, עם העיסוק, עם הכל, שאני יכולה למצוא מקום לכל דבר ולא להתמקד יותר מדי מצד אחד, שיהיה איזון. מאמן, איזה כיף. שרית? למצוא כנראה את הייעוד שלי ולצעוד בו. היידה. שרה? אני רוצה בעוד שנה להגיד וואו, ולהצליב, כאילו, טוב, להציב לעצמי עוד מטרות. It's never gonna end. שזה לדעתי הזכות הכי גדולה בחיים, זה להגשים ולהגיד לעצמי מה הדבר הבא. החלום שלי השנה זה שכל 3 חודשים אני אהיה במקום אחר בעולם שיש בו פילים שחיים חופשי, ואני אוכל לשבת ופשוט להתבונן וללמוד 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 מה עוד בא לי לעשות. ושיהיה לי משהו שאני מתאמנת עליו כבר חצי שנה, שיהיה לי הרבה יותר זמן פנוי לי, וזהו, וזה קורה לי בזכותכם ובזכות האמון שלכם ובזכות הקהילה, אני לא סתם אומרת, קהילה זה ריפוי, היא יכולה להגשים לנו הרבה דברים, בשביל זה היא צריכה לדעת מה אנחנו רוצים, אנחנו צריכים לשתף אותה בחלומות שלנו, ברעיונות שלנו, בתוכניות שלנו, בדברים שעדיין לא קרו, ממש להבין שקודם כל לפני שאנחנו, הערך האמיתי של לתת לקהילה זה לזכור שיש הדדיות, שכמו שאנחנו רוצים לעזור לאנשים, הם רוצים את זה גם והם רק צריכים לקבל את הבמה. אז מפה אני אומרת לכם מלא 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 תודה, ותודה שפיניתם את הזמן והסכמתם לבוא לראיון וללמד ולספר ולהיפתח ולשתף, זה ממש לא מובן מאליו.
תודה לכולכם שהייתם איתנו סיירת מנכ"ל, וזהו, שיהיה יום נפלא, ואני יודעת שרביעי היום, אבל אצלנו כל יום הוא יום חמישי שמח, אז חמישי שמח לכולם. וזהו, מי שרוצה היום בשעה 1, לומדים להפרות חלות שוות בטירוף, יחד עם ג'ודי וסטארה, ממש אונליין, יש בקהילה, רגע, אני אתן לכם את הלינק לקהילה, שמנו בקהילה את המצרכים שצריך להביא, מי שלא יכול ולא פנוי באחת, אז כמובן ההקלטה נשארת בתוך הקהילה, ובקבוצת וואטסאפ, וביום ראשון יש לנו שידור מיוחד של ישראל וארצות הברית בשעה 5, 9 בארצות הברית, 9 אצלנו, אז זה 4 פה. 4 פה? 4 פה, סליחה, 4 פה, 9 אצלהם, כן, 4. אז זה ב4 פה, אז אני כתבתי ב5, סבבה. אז קודם כל אני אתקן את זה, טוב שדיברנו על זה. אז ב4 פה תרשמו לכם, וזהו, שיהיה לכולכם יום נפלא. ושנה טובה. ושנה טובה ומהממת. תודה. מלא הגשמת חלומות, וזהו, ונשיקות. ביי, אוהבת אתכן. ביי, תודה שבחרתם בי, ביי. תודה, ביי.